שלום לך. צוות המכון הגנטי שמח שהחלטת לבצע את בדיקת הסקר הגנטי המורחב. בואי נקדיש דקה או שתיים כדי לדבר על הבדיקה ועל המשמעויות שלה. בדיקת הסקר הגנטי המורחב היא אחת מהבדיקות המוצעות כחלק מתכנון המשפחה באמצעות סקירה של מספר רב של מחלות גנטיות. מטרת הבדיקה היא לאתר זוגות שנמצאים בסיכון גבוה ללידת ילד או ילדה חולים במחלה תורשתית. ניתן לבצע את הבדיקה לפני או במהלך הריון. בואו נדבר קצת על גנטיקה. בגוף האדם קיימים כ-20,000 גנים. הגנים אחראים על תפקודים שונים בגוף. לפעמים נופלת טעות באחד הגנים. טעות כזאת נקראת מוטציה. המוטציה עלולה לפגוע בתפקוד הגן. האמת היא שכל אחד מאיתנו נושא מוטציות כאלה. אז איך זה שרובנו בריאים? כי לכל גן יש שני עותקים, אחד שירשנו מאמא ואחד מאבא. אדם שרק אחד משני העותקים שלו פגום, יהיה בריא לחלוטין, אבל יוגדר כנשא, כי כאמור, רק אחד משני העותקים שלו פגום. רוב המחלות הגנטיות שנבדקות בבדיקת הסקר הגנטי המורחב, הן מחלות שמתרחשות אך ורק כאשר שני העותקים של הגן פגומים. לזוג הורים ששניהם נשאים לשינוי גנטי באותו הגן, יש סיכוי של 25% ללידת ילד או ילדה חולים בכל הריון. בנוסף, הבדיקה סוקרת מספר מחלות הקשורות לכרומוזום המין X. במקרים אלו, אם האישה נשאית למוטציה בכרומוזום X, יש סיכוי של 50% ללידת בן חולה. לזוגות כאלה ניתן להציע בדיקות נוספות להפחתת הסיכון. בבדיקה נזכרים מאות גנים אשר מוטציות בהם ידועות כגורמות למספר רב של מחלות גנטיות קשות. הבדיקה מתבצעת באמצעות לקיחת דם. התשובות תתקבלנה תוך מספר שבועות מיום לקיחת הדגימה. בדיקת הסקר הגנטי המורחב בודקת את ההורים ואינה מאתרת פגמים גנטיים בעובר. לכן הבדיקה אינה מחליפה בדיקות גנטיות אחרות המתבצעות במהלך ההיריון, כגון בדיקת מי שפיר, צ'יפ גנטי ועוד. חשוב שתדעי, בבדיקת הסקר הגנטי המורחב נבחנים אך ורק שינויים גנטיים ידועים. קיימת אפשרות לנשאות של שינויים גנטיים נדירים או שינויים שאינם נבדקים בבדיקה זו. שינויים נדירים ניתן לזהות רק על ידי ריצוף של הגן או בדיקת חסרים בו. למרות שלא ניתן להבטיח ב100% לידה של ילד או ילדה בריאים, חשוב לדעת שהבדיקה מורידה משמעותית את הסיכון ללידת ילד או ילדה חולים במחלות הגנטיות הנבדקות. לנוחיותך, ניתן לעבור על טופס ההסכמה מדעת המלא במערכת. לצורך השלמת התהליך, אנא עני על מספר שאלות קצרות וחתמי על טופס ההסכמה מדעת. תודה לך. אנו מאחלים לך הרבה בריאות ואושר.